בוא, אורי. קיץ עכשיו, אין חלזונות. אורי. פעמים יש. אנחנו נוסעים. ככה אתה בא? מי אמר שאני בא? אני מכיר את המקומות האלה. זה לאנשים שאין מי שיטפל בהם. מי יטפל בו? השניים וחצי מדריכים שמתחלפים שם כל שנה? ארון, אני לא מתכוונת לנהל את השיחה הזאת עוד פעם. טוב לו פה. אורי! אורי! הלו, תמרה. איפה אתם? אורי, הוא פשוט... ארון. הוא צריך עוד זמן. אני לא מוכנה לזה, יש צו מבית משפט, ואני לא מתכוונת לבטל. כרטיס אשראי שלך וחתימה שלך כאן. מה אם אני פשוט אשלם במזומן? מן כשאתה עושה את זה? אני לא מוכנה לעשות את זה ככה, אתה שומע אותי? כבר עזבת את הכל, כבר היית שם. משכורת של 90 אלף דולר בשנה אתה זרקת לפח. מה זה שייך? מה זה שייך? שייך! כל פעם שמשהו לא מצליח, אתה חותך, אתה קם ואתה הולך. אורי מקסים, ורואים שאתה אבא מסור, והוא כבר לא ילד.